סייעתא דשמיא אנחנו בודקים הקדוש בשיעור היומי באהבת הרשב"י, הספר הקדוש, יסוד ושורש העבודה. ונגיד איזה מנהג ממנהגי העומר, יש לנו את ימי העומר הקדושים והטהורים, שהם מצד אחד ימים נשגבים ונפלאים ביותר, מצד שני הם ימי דין. זה נראה שתי דברים סותרים, אבל זה שתי דברים שמשלימים אחד את השני. כשאדם נמצא במקום גבוה מאוד מאוד, הוא צריך להיזהר מפני הסכנה. אז נגיד הלכה אחת מהמנהגים של העומר. בימי העומר יש לומר בתיקון חצות רק תיקון לאה ולא תיקון רחל. לכן הם אומרים את הפסוק עד אנה בחייה בציון שבתיקון לאה, שאומר תיקון לאה. ואין צריך לשנות את מקומו ואינו יושב על הקרקע. תיקון לאה אומרים אותו בעמידה. גם כן, תחנון התחלנו להגיד כבר מאתמול, מאחרי ראש חודש אייר, אז אפשר להגיד, צריך להגיד תחנון גם בתפילות, גם בקריאת שמע שעל המיטה, וכל הזמנים שאומרים תחנון. יש פה שאלה, ידוע שהימים האלה יש כאלה שאמרו שהם ימים של סכנה. שואל האם מותר לצאת לטיולים או ללכת לים בימים האלו. אומר, יש נוהגים להימנע מלצאת לדרך בימי הספירה, אולם להלכה אין להקפיד בזה כלל, בפרט במקום הצורך, וכן אין להקפיד מלרחוץ ונהר בימים אלו. זולת במקום שנהגו להחמיר. בכל מקום יש להימנע מלכת למקומות שיש בהם קצת סכנה, יותר משאר ימות השנה, קצת יותר משאר ימות השנה להיזהר. כשאדם הולך למקומות, לים, לא ישחה בעומק, במקומות, לא ישחה עם קרישים, לא יעשה כל מיני דברים שהם מסוכנים. לא ימים של סכנה, אבל קצת יותר להימנע, קצת יותר להימנע מדברים שאפשר להימנע מהם. כן, האם מותר לברך שהחיינו בימי העומר? גם עכשיו הביאו לו פרי חדש, או לגבי קניית בגדים חדשים, מה הדין בדבר הזה? זה אומר ככה, מותר לברך ברכת שהחיינו בימי ספירת העומר, בין על פרי חדש, בין על מלבוש חדש, גם בימות החול ולא רק בשבתות, וכן אין צורך להימנע מקניית בגדים חדשים או רהיטים לבית. זה לא כמו ימי בין המצרים, שאין לנו להוסיף מנהגי אבלות מעצמנו, אלא רק מה שהורו לנו רבותינו. אולם יש שכתבו להחמיר בברכת שהחיינו בשיטת המחמירים, יש שכתבו להחמיר רק לגבי לבישת בגד חדש, ודווקא בבגד חדש שיש בו יותר שמחה מאשר בפרי חדש. הכוונה שזה בגדים, חולצה חדשה, ג'קט חדש, מכנסיים יפות חדשות, יקרות. כשיש צורך להיעדר וללבוש את הבגד החדש בשבת, ויברך עליו שהחיינו. אז המחמירים אומרים תברך שהחיינו בשבת, תלבש אותו בשבת. במקום שמחת כבר מצווה או ברית מילה, בימי הספירה יש להקל בפשיטות לכל בעלי השמחה, לקנות, ללבוש, לברך. החילוק בין ימי בין המצרים לימי הספירה הוא כי בימי בין המצרים יראה בהם חורבן בית המקדש ושאר פורענויות, והם ימי אסון כללי לעם ישראל, וממילא אין מקום לברך שהחיינו על זמן המועד לפורענות. טוב, ואיך שהחיינו בימי בין המצרים, הימים עצמם הם בעייתיים. ימי אסון כללי לעם ישראל, וממילא אין מקום לברך על זמן מועד הפורענות שנקבע בו בחייה לדורות. מה שאין כן ימי הספירה אינם ימי פורענות, ואדרבה כתבו רבותינו שקדושת ימי הספירה כי ימי חול המועד, ככה כתב הרמב"ן. אבל בכל זאת יש לנו את הצער על תלמידי רבי עקיבא. זה שעם ישראל מצטערים על תלמידי רבי עקיבא, זה דבר גדול מאוד מאוד מאוד. אנחנו מצטערים על חכמים שנעבדו מהעולם, שכל אחד היה יכול להאיר את העולם בחוכמתו ובתורתו. נקרא משהו אחד גם פרשת שבוע, אנחנו ביום חמישי, יום שבת יהיה לנו שתי פרשיות לקרוא, תזריע מצורע. יש קוראים לזה תזריע טהרות דווקא, כי פרשת מצורע מדבר על עניין טהרות, שמטהרים את האדם. לא רוצים להגיד מצורע, אומרים טהרות. אז אומר, כתוב,
דבר אל בני ישראל לאמור, אישה כי תזריע וילדה זכר וטמאה 7 ימים, כי מן ידע דבותה תטמא. יש שואלים פה שאלה, אם אתה אומר דבר אל בני ישראל, זה דווקא הזכרים. למה אתה מזכיר אישה כי תזריע וילדה, מתחיל עם האישה? תגיד על טומאה של הזכרים, זהב, דברים כאלה. זה ידוע שכל הפרשה הזאת בכלל היא באה אחרי הפרשיות שלמדנו על העניינים של הטומאה והטהרה של המאכלים הלא כשרים. ואחרי זה רק באה הטומאה של האדם. למה? להגיד לאדם, המדרש אומר, שבהמות והחיות הם קדמו לנו בבריאת העולם. שאם אדם מתגאה יגידו לו יתוש קדמך. אפילו לא יתוש קדמותך, מה אתה מתגאה? אבל אם האדם הוא טהור וקדוש, אז אומרים לו, תשמע, אתה שם אותך בסוף בעניין העניין של הטומאה והטהרה, להגיד לך שהקדושה של האדם היא יותר גבוהה משל כולם. כל העולם הזה נברא והוכן בשביל האדם, לכן גם כן הוא נברא בסוף הבריאה, שיברא על מוכן, הכל מוכן בשבילך. רבי לוי יצחק מברדיצ'וב אומר, מבאר אישה כי תזריע, כתוב בזוהר הקדוש על הפסוק הנ"ל, כי טהר מבא אליה. מה זה אישה כי תזריע? אישה כי טהר, כשהיא תהיה בהיריון, וילדה זכר, ואז תמה 7 ימים. מה זה אישה כי תזריע וילדה זכר? האור החיים הקדוש מוסיף על זה שאלה, גם כן, הוא שואל בשאלה דומה, אישה כי תזריע ותלד זכר. בסדר, אישה כי תזריע. אחרי שהיא כמצוות עונה, ותלד זכר, צריך להגיד ותלד זכר, לעתיד לבוא, תלד. למה אתה אומר שכתזריע? והיא ילדה בהווה. האור החיים הקדוש לא תירוץ, מביא לרעיון, הוא מפלפל שם בכל מיני עניינים, והוא אומר כלל גדול, שאדם צריך לדעת, כמה אדם צריך לקדש את עצמו, שבשעת התשמיש, בשעת מצוות עונה, שם כבר נקבע כל מה שיהיה עם הוולד הזה. שקי תזריע וילדה. מה שבאותו בזמן של ההזרעה, הילדה כפי אותו עניין. כל כך משפיע היום הזה הדבר הזה. לכן אמר גם יעקב לראובן, האור החיים הקדוש מביא את זה, ראובן בכורי אתה ראשית עוני. מה אתה אומר לו דבר כזה? אתה ראשית עוני. ותדע לך ראובן, שלא תאשים אותי בחטא שלך, פחז כמים על תותר, זה שאתה היית חפוז והפסדת גם את הבכורה וגם את הכהונה, ואת המלוכה, ואת כל מה שהפסדת זה לא בגללי. אני הבאתי אותך בקדושה וטהרה, אתה ראשית עוני. היית הטיפה הראשונה שלי, הוא אומר לו. אבא אומר לבן שלו, לא, אני הבאתי אותך בקדושה וטהרה. אז אומר לנו פה רבי לוי יצחק, קדושת הלוי, כי תר אמר רבי יוסי, יתתם יומא דתעברה עד יומא דיולדת, לית לה בפומה, אלא ילידה דילה היא לעבד זכר. אומר הזוהר הקדוש, שכשהיא בהיריון, כל המשאלה שלה תמיד, שיהיה לה בן זכר. בן זכר. למה אומרים בן זכר? שיהיה לך בן. מה, הבן הוא לא זכר? לא הבנתי. שורש הזיכרון. בדור שלנו זה קל לתרץ את התשובה הזאת. בר מינן, בדור שלנו, הרבה בנים הם לא זכרים. יש כאלה שגם כן פתאום הופכים את עצמם לחתולים, לכלבים. יש שיגעונות בעולם היום שאתה לא מבין. זה התחיל לפני כמה שנים זה שאנשים הופכים את עצמם גבר לזכר. עניין בערך דנה אינטרנשיונל, איך קוראים לזאתי? כן. הופכים לזכר, אישה רוצה להיות זכר, זכר רוצה להיות אישה, שם, אני לא יודע מה, שיגעונות, עושים להם ניתוחים, משלמים על זה כל כך הרבה כסף, בית משוגעים אחד גדול. ויש כאלה גם רוצים להפך לכלבים, לחתולים, משלמים על זה, סכומים, עושים להם כל מיני ניתוחים, כל מיני שיגעון, משהו, שם ירחם. זה אומר שלבן זכר. זה אומר שיש מדרש, פעם שמעתי הרב מוצפי הביא, ששלמה המלך, התחתן עם מלכת שבא, היה לה איזה שיגעון מלכת שבא, אמרה לו, תשמע, אני רואה, אתה מדבר פה עם העופות, עם החיות, אתה יודע, שפת עופות, שפת חיות, שפת זה, הכל. אני רוצה שתבנה לי ארמון מיוחד, אבל שהכל יהיה מעצמות של העופות. תמיד כל העופות בעולם, תעשה מהם מעצמות שלהם, ככה מכל עוף תעשה לי איזה משהו, תעשה איזה חדרים מיוחדים, ארמון, שיגעון. טוב, שלמה המלך קרא לכל העופות,
היה איזה עוף אחד שלא הגיע. מה זה העוף הזה לא מגיע? טוב, שלמה המלך לקח, בנה וזה, את העוזרים שלו. אבל העוף הזה שלא הגיע, אמר, תחפשו לי את העוף הזה, שלח פקודה לעופות, לנשר, מלך העופות, תביא לי את העוף הזה שלא הגיע. והגיע העוף הזה אחרי כמה זמן, הנשר בא תפס אותו, שלמה המלך קורא לך, אתה לא מתבייש? אמר לכולם להגיע, אמר, טוב, אני מגיע. לא שמעתי. אבל הוא אומר לו, איפה אתה? למה לא הגעת? הוא אומר לו, תשמע, אתה אדוני המלך, אתה אדם חכם מכל האדם, אתה אוהב חוכמות, אני גם כן עשיתי מחקר בעולם, בגלל זה לא הייתי כאן. יצאתי לאיזה קורס של מחקר מיוחד, מה יש יותר בעולם? האם יש יותר זכרים או יותר נקבות? ואומר לו, איזה יופי, עשת מחקר, נו מה יצא, מה עלה בחכתך, מה גילית? אומר לו שיש יותר נקבות בעולם. אומר לו, שלמה, איך יכול להיות? הרי הקדוש ברוך הוא ברא את העולם מאוזן, צריך שיהיה אותו דבר, איך זה יכול להיות? אז אומר לו ככה, זה המחקר. אומר לו, מה, אתה רציני? אומר לו, כן. אומר לו, תדע לך שבאמת מאוזן המצב, אבל מה? יש הרבה זכרים שמתנהגים כמו נקבות. אז זה נחשב שיש יותר נקבות. ויש כאלה, אתה זכר, אתה צריך להניח תפילין כל יום, תעטף בציצית, תתפלל, 3 תפילות במניין, אישה פטורה במצוות עשה. אז יש כאלה זכרים מתנהגים כמו נקבות, אז מברכים את האישה שיהיה לך בן זכר, תזכי לבן זכר, שיהיה בן תורה. כמו אותו רב האחד שהלך לכותל, אמר לה, אשתו אמרו הולך לכותל, תבקש מהרב שם, יש שם רב צדיק שיברך אותנו שיהיה לנו בן. לנו בן צדיק, הלך לרב, הרב יברך אותי שיהיה לי בן, אשתי רוצה בן, מי שברך אבותינו, שיהיה לך בת בעזרת השם. הוא רב אני רוצה בן, בעזרת השם יהיה לך בת, בקרוב ממש. והלך, אשתו כמה פעמים ביקשתי ממנו בן, והוא אמר שיהיה לך בת. באמת אשתו נקלטה, נכנסה להיריון, לא היה אולטרסנט, אחרי 9 חודשים יולדת, בן. השתבח שמו, תראה, הרב כנראה מקובל, עשה איזה משהו פה, איפכא מסתברא, איזה משהו הפוך, ככה הפך את העולמות. טוב, אמרה לו, עכשיו אני רוצה בת, לך לרב, תברך אותנו שיהיה לנו בת. הלך לרב שם, הרב אשתי עכשיו רוצה בת, תודה שבירכת אותנו, באמת בא לנו בן, יופי, יופי. רוצים עכשיו בת. מי שברך אבותינו, שצריכים לברך, שתזכו בעזרת השם לבן, בקרוב ממש. אשתי רוצה בת, אתם תזכו בעזרת השם לבן, ככה. טוב, הלך לאשתו וזה, אחרי שנה, יולדת בת. תראה הרב הזה, מה זה, הברכות שלו הפוכות, אבל יוצאים מה שאנחנו רוצים. זה הלך לרב, סקרן אותו, אמר לרב, תגיד, איך עובד הברכות שלך? הוא לא, אני ברכתי מה שרצית. אמר לו, איך? אמר לו, שאתה אמרת שאתה רוצה בן. אז אני אמרתי, בת, כיוונתי, זה ראשי תיבות, בן תורה. שיהיה לך בן תורה, אבל לא שיבוא לך איזה... ושאמרתי שאתה רצית בת, אז אמרתי, בן, כוונה, בת נקבה. שכל אחד תהיה בעניין שלה, יש שם שיגעונות, השם לכן גם צריך להתפלל על הילדים, גם צריכים להתפלל על הדור הזה, שהשם יציל אותם מכל מיני קשקושים, כל מיני עניינים לא טובים. אז זה אומר הזוהר הקדוש, שאישה מיום שהיא נכנסת להיריון היא רוצה שיהיה לה בן. שמעתי מהרב יעקב יוסף, אומר שהיו הולכים לרב קניבסקי, וגם הוא נחשב לחזון איש, והיו רוצים שיברך אותם שיהיה להם בן, אז היה מברך אותם. היו בת, אז הם לא היו מברכים, היו צוחקים ככה. לא היו מברכים, ככה שמעתי. על כל פנים, ודאי שבנות זה דבר טוב, בת סימן לבנים, הבנות הן כמה הן עוזרות לאמא, כמה הן זה... חמודות כאלה אין איתן בעיות. בנים, אתה משאיר אותם 5 דקות בחדר, אתה שומע בום, טרח, ההוא, עף מהחלון, זה שברת, זה, בנות חמודות, שחקות לך עם הבובות, היא והבובה מסרקת אותה, אין לך בעיות. שם יציד את עם ישראל מכל מיני מרעים בישים. טוב, והנה שמעתי מורי ורבי, אומר עכשיו, הוא מבאר את הזוהר הזה, על קדושת הלוי. מורי ורבי, מורנו דובר נשמתו עדן, על מאמר חז"ל ישראל מפרנסין לאביהם שבשמיים. דחדית במשלי, בן חכם ישמח אב. דהיינו במה שאנו עושים מצוות ומעשים טובים, אנו גורמים תענוג לבורא ברוך הוא. וזהו ישראל מפרנסים לאביהם שבשמיים. שהתענוג נקרא פרנסה כביכול. עד כאן. ככה הוא שמע ממורנו הרב דוב בר, ומי זה? המגיד מזריץ'. הוא היה רבם, מחליף של הבעל שם טוב, רבם של אברהם אלימלך, של כל הגדולים האלה. והנה לפי זה אין ראוי לכל איש ישראלי לעשות מצוות ומעשים טובים בכדי שיגיע תענוג מזה לבורא ברוך הוא. איך ראוי? לפי זה איך ראוי לכל איש הישראלי לעשות מצוות ומעשים טובים?
בכדי שיגיע תענוג לבורא ברוך הוא, הלא לקדוש ברוך הוא יש כמה אלפים מלאכים שהם אומרים קדוש, קדוש, קדוש בהמה וביראה ומה אנוש כי תזכרנו, מלאכים עצומים מאש, מזה, מרוח. מה אנחנו? יצורים כאלה קטנים ושפלים. הוא מבאר על דרך משל כמו שיש לשרי האומות שמלמדים את עוף אחד על לשון בני אדם. והשומע, כן? יש תוכים, ג'ייקוב, מלמד אותו לדבר. הוא מדבר. והשומע מטמיע כנגדו ואומר לשח חברה, בוא תשמע, תראה איזה חידוש. והנמשל מובן, כן, אתם בני אדם פיקחו עיניכם, ראו גודל מעלת מצוות ומעשים טובים עד שכל העבודות מלאכי מעלה חשובים כעין נגד מעשה בני אדם. מובן העניין הזה? כמו טורקי, סתם טורקי, בסדר, יפה, נחמד, אבל אתה רואה, אם טורקי מדבר, אתה אומר, איזה פלא, זה טורקי מדבר? מאותו דבר, בן אדם שקרוץ מחומר, כולו גשמיות ועפר, אתה רואה אותו מתנהג כמו מלאך, מתמלאך, זה דבר פלא, זה כולם באים מסתכלים עליו, גם המלאכים למעלה, באים מסתכלים עליו, תראה איזה, איך הוא נהיה כמו מלאך ככה. זה שאדם עושה מצוות ומעשים טובים. ועל פי זה נוכל לבאר את המשנה פרקי אבות. אנחנו השבת קוראים פרק ב' פרקי אבות. רבי אומר, זוהי דרך ישרה שיעבור לו האדם, כל שהיא תפארת לעושיה ותפארת לו מן האדם. דיני רבי בא ללמד אותנו דרך טוב הנכון לעבוד את הבורא ברוך הוא. דהיינו לאחוז במידות התפארות ולהעלות אותם. דהיינו שעיקר מחשבתו של העובד יהיה רק בכדי שיתפאר עמו השם יתברך. דהיינו שהקדוש ברוך הוא מתפאר עם עבודות בניו אשר הם מלובשים בגוף העב והחומר, ואף על פי כן נותנים את ליבם בכדי להפשיט את הגשמיות ולהלביש את עצמם ברוחניות ובקדושת הבורא ברוך הוא. ובזה מתפאר עמנו כביכול, וזהו כל שתפארת לעושיה. דהיינו שהקדוש ברוך הוא עשנו, מתפאר עמנו וגילה לנו. רבי, מהו התפארות? זה אמר אחר כך, ותפארת לא מן האדם, שיש לו תפארת מן האדם, שהוא יותר מעולה משאר בני האדם, שהוא מתמלאך קצת, בזה מגיע תענוג גדול לבורא ברוך הוא. ואז הקדוש ברוך הוא נקרא כביכול, מבחינת מקבל, על קבלת התענוג כמו שכתבנו. אומר הנועל מילימלך, שבדורות האלה בנקל להשיג רוח הקודש יותר מדורות קודמים. למה? הוא מכיוון שבדורות הקודמים כולם היו זקים ומזוכחים, והרוח הקודש הייתה צריכה להתחלק לכולם. אז כל אחד היה לו מעט ככה איזה משהו. אבל בדורות האלה אין כל כך הרבה ראויים. אז מי שקצת מתעלה, הרוח הקודש מחפשת על מי להתלבש. הוא רוצה להלביש רוח הקודש בצדיקים. מחפש מישהו ככה קצת יותר, נמצא מחברו יותר זה, מתלבשת בו ישר רוח הקודש. כמו שמעתי מורי רבי, מורי הרב דובר מזריץ' על פסוק מאת אדוני הייתה זאת, היא נפלט בעינינו. הנה אנחנו גם אומרים עכשיו איזה הלל, מה אתה? לא אומרים הלל, הנה. כי מילת זאת נקראת על בחינת נוגבה כידוע. וכפי שאמרנו ליל שעיקר העבדות יהיה רק על סיבת התענוג המגיע לבורא ברוך הוא. ואז נקרא כביכול הבורא ברוך הוא בבחינת מקבל. וזהו מאת השם הייתה זאת. דהיינו שהקדוש ברוך הוא כביכול יהיה בבחינת נוגבה, בבחינת זאת. היא נפלט בעינינו, איך יכול להיות דבר כזה? הקדוש ברוך הוא רק משפיע. פירוש הוא פלא. מאוד בעינינו. זה שהקדוש ברוך הוא כביכול צריך לקבל מאיתנו משהו, איזה תענוג, איזה משהו, זה דבר נפלא בעינינו. הרי הוא שלם בכל השלמויות. לא חסר לו שום דבר. דרך מחשבה תפיסה בו כלל. והנה בכל אדם יש 3 בחינות הללו. זריעה והיריון ולידה. אומר לנו רבי לוי יצחק, זה לא מדבר אישה כי תזריע וילדה זכר רק על ספציפית, על אישה. אלא זה דבר כללי שיש בו מסר לכל אדם ולכל דבר בעולם. מה אומר? הנה כל אדם יש בו בחינת זריעה והיריון ולידה. זריעה נקרא בחינת התעוררות המעורר לב בני האדם לעבודת הבורא. והיריון נקרא במי שרוצה לעשות את המצווה. ולידה הוא כשאדם עושה את המצווה היא. זהו שאמרו חז"ל, ניצבה שגל לימינך בכתם אופיר. בשכר שישראל מחבבים את התורה יותר ממה שהאומות מחבבים את השגל. זכו לכתם אופיר. עם ישראל אוהבים את התורה יותר מאשר כל מיני קשקושים של נשים וכל מיני עניינים. ולכאורה מה ראו לתפוס במה שמחבבים את השגל? והלא יש כמה וכמה עבירות אשר הם עושים. למה דווקא את זה תפסו? אלא נראה כדרך שכתבנו לפי שבעבירה של משגל שייך משפיע ומקבל. זהו שאמרו די כתאוות המשגל, לפי שכנגדם שהם משפיעים ונעשה מהשפעתם עבירה גדולה. אבל לא כן אנו בני ישראל שאנו עובדים את השם דבר בבחינת מקבל ומשפיע, כמו שכתבנו בשביל זה.
וזהו שאמר הזוהר, יתתה מיומה דהתיילדה, מה היא? יתתה כנסת ישראל, מיומה דהתעבר, דהיינו שמתחיל לעבוד את הבורא, אז נקרא בבחינת הריון. כמו שכתבנו, עד יומה דהיולדת, דהיינו עד שעושה את המצווה, שאז נקרא בבחינת לידה, כנ"ל, לית לה מפומה אלא ילידה דילה להווה זכר, דחר. דהיינו שיהיה עבודת המצווה בבחינת זכר, ואז גורם שפע בכל העולמות. כן יזכן השם יתברך לעבוד אותו בבחינות הנ"ל. אז זה אומר, אישה כי תזריע, איזה אישה? עם ישראל, נקראת כנסת ישראל, אנחנו נקראים אישה. כי תזריע, אם אישה מזרעה תחילה, היא יולדת זכר. אם אנחנו מתחילים לזרוע תחילה, אנחנו מקיימים מעצמנו השתעוררות מלמטה קודם כל, אז יורד שפע מלמעלה, זה נקרא מים דחורין. אתה תעלה מן, תקבל מד. אבל אם זה הקדוש ברוך הוא זה שצריך לעורר אותנו, אז ההתעוררות הזאת היא קצת בעייתית. אל תעירו ואל תעוררו את האהבה עד שתחפץ. אנחנו צריכים מעצמנו, כל אחד ואחד מעצמו להתגבר. ממשיכים בספר הקדוש שלנו. 22. אומר, הנה כל מלאכת העבודה שאמרנו, פרק שני ביסוד בשורש העבודה, אינו שווה בכל אדם. יש העבודה של האהבה והיראה שאמרנו. כי לפי מה שתגדל הכרתו בגדולתו ורוממותו של הבורא יתברך שמו ויתעלה, תגדל נפש חפצו ולב שלמותו בעבודתה יתברך שמו. לעסוק בתורתו ולקיים מצוותיו. זה נקרא הרמח"ל, יש לו משפט קצר, צריך לעשות מזה סטיקר. כגודל הידיעה, גודל העבודה. כמה שאדם יודע את השם יותר, דע את אלוהי אביך ועובדהו. לכן יש מצווה ללמוד כל פרדס התורה. כדי שאדם ידע את השם, בפרט את סודות התורה, שאדם יודע את גדולתו ואת רוממותו של השם יתברך ותורתו ומצוותיו, יש לו חשק לקיים אותם יותר. ומידות טובות, ונתינת שבחה והודיותיו. צריך מידות טובות וגם הודעה, אז כך אדם יהיה לו יותר סייעת על לקיים את המצוות בחשק, בהתלהבות. ומי יאיר לו מאור הזוהר הקדוש, מריבוי העולמות העליונים לאין קץ ומספר, וכל העולמות כגרגר חרדה לפניו יתברך ויתעלה. אז בוודאי יתלהב ליבו להללו ולשבחו יתברך ויתעלה בתמידות על גדולתו ורוממותו יתברך שמו. לבריאת העולמות שברא לאין קץ ומספר. ועתיק בקיצור נמרץ ככל האפשרי. קצת מקומות מריבוי העולמות שברא יוצר לו ובוראנו יתברך שמו ויתעלה זכרו לעד, כדי לעורר לבב אנוש כערכי ליראתו ואהבתו יתברך. כן, כמו שהרמב"ם אומר, איך אדם יגיע לאהבתו ואהבת את השם, איך אפשר לאהוב את השם? מה, אתה מכיר את השם? לצוות על אהבה זה דבר לא דבר פשוט. המתחתן, לאט לאט בונים את זה, מכירים את האישה, איזה מידות טובות, איזה נעימה, איזה עדינה, אתה אוהב אותה. אבל אתה לא יכול לצוות מישהו בו, הנה אתה רואה את האישה הזאת, תחתן איתה, תאהב אותה. איך אתה מצווה אותם לאהוב אותך? ואהבת את השם אלוקיך. אומר הרמב"ם, על ידי שהתבונן במעשיו הגדולים והנפלאים. אתה מתבונן בבריאה, בורא כמה עולמות, כמה מלאכים, כמה כוכבים, כמה גלקסיות, כמה אנחנו, איזה בריאה נפלאה, יש מים בדיוק כמו שצריך, יש חמצן. כל לימוד הפרטים האלה, פעם היו עושים איזה סיפור גדול, היו לומדים את כל הדברים האלה טוב טוב, כדי להבין גדולתו ורוממותו של השם. ולא עתיק עניין המאמרים בעצמם, כדי שלא תכבד על הקורא, רק עתיק עניין ריבוי העולמות הנזכרים מהם, בכדי להקל על המעיין. אומר בזוהר חדש דף מ"א, עמוד ד', כל נהורין וכל רזין לא סלקין ולא נחתין ולא מתפשטין, אלא במשחתה דע. כל האורות וכל הסודות אינם עולים ואינם יורדים, ואינם מתפשטים אלא במידה הזו. מה? בר לעילה דלת שיעורה ולא קיימה בעיל להסתכלה ולמידה. חוץ למעלה שאין שם שיעור והוא אינו עומד בזה להסתכל ולדעת. קשרה קדמה אותו קשר הראשון. תלת אלפי עלמין קשורים בה, 3,000 עולמות קשורים בו. בין עלמה ועלמה 1,000 עלמין, בין עולם ועולם יש עוד 1,000 עולמות. תתאה מכולו וכ1,000 אמין ו5 זרטין. העולם התחתון מכולם, הקטן מכולם, 1,000 אמות ו5 זרטות. כמה אלפי עולמות יש. זה נכתב לפני 1,800 שנה הזוהר. והיית אומר את זה לאדם לפני 400-500 שנה, היה אומר לך איזה עולמות, על מה אתה מדבר, כמה עולמות יש, רק היום יודעים שזה אי אפשר למדוד את היקום. מפרש בסמוך וזה לשונו.
מה אומר? כן, תוסיף לנו, יש לך להוסיף לנו משהו על הנושא הזה, רב אהרון? רוצה להוסיף משהו? לא, באמת אי אפשר למדוד את זה. אי אפשר למדוד. אורכה דהאו זרת שיטין ריבוע על מין. עכשיו זה מה שאמרנו, הזרתות האלה, 1,405 זרתות, זה לא באמות שלנו. אומר, אורך אותה הזרת הוא 60 ריבוע עולמות. בהאי זרת יתקנו שמיה בכללה דשיטין ריבוע על מין. בזרת הזו נתקנו השמיים בכלל 60 ריבוע עולמות. וכל עלמה ועלמה כלול מ4,000 על מין אחרני. כל עולם ועולם כלול מאוד 4,000 עולמות אחרים. דאו דכתיב ושמיים בזרת תיקן. אומר הרב פה, לפי מספר הזרת יחשוב האדם מספר האמה, ויבין מזה גדולתו ורוממותו של הבורא יתברך ויתעלה. כמה זה? אין סוף, אין סוף. ונחזור לראשונה להשלים מאמר הקודם. וזה לשונו, והיא קשרה אורכי תלת אלפי אמין וחמש אצבעים. קשר הזה של העולמות, אורכו 3,000 אמות וחמש אצבעות. פוט יהיה תלת אלפי אמין. רוחבו 3,000 אמות. בעיגולה חדשית אלפי עלמין. בעיגול אחד 6,000 עולמות. מה היא קשרה שהרי קו המידה להתפשטה. מן הקשר הזה שבעיגול מתחיל קו המידה להתפשט. מדד 1,000 דאו עזקה חדה. מודד 1,000 שהוא טבעת אחת. ו1,000 שהוא טבעת אחת כדי להראות זו בזו. ואלו הטבעות הם 200,000 עולמות שחומד אותם הקדוש ברוך הוא. בין טבעת לטבעת 500,000 עולמות, בין עולם לעולם הוא טפח. הטבעת השנייה גדולה מחברתה. והמידה שעומדת בקו המידה נקראת מידת ריבוע. העומק של הריבוע הזה הוא 50 זרתות. הקשר השני, הקשר הזה הוא כעין הקשר הראשון. הוא ושיעורו ואורכו ורוחבו הם כעין זה ממש. טוב, אז זה מה שמובטח לכל צדיק וצדיק. שי עולמות. מאיפה שי עולמות? זאת אומרת מה? כן, להנחיל אוהבה יש ואוצרותיהם המלא. זה מובטח לכל צדיק וצדיק שי עולמות. אגב, יש, אומרים שזה כל ישראל יש להם חלק מהעולם הבא, יש בגימטריה כמה יעלה? 310, גימטריה עומר, בלי וו, בדיוק עומר. שכל ישראל יש להם חלק מהעולם הבא, כמו שלמדנו היום ברשש, שימי העומר הם שורש לכל השנה כולה. הימים האלה הם קובעים לאדם את העולמו, בין בעולם הזה, בין בעולם הבא, כמה שאדם מתאמץ בימים הקדושים הללו, לעבוד את השם, שמחה בקדושה ובטהרה, ברוך ה' לעולם, אמן ואמן.